Israel,
עומדים על משמר ארצנו וערי אלוהינו מגדול הלבנון ועד מדבר מצרים מן הים הגדול עד לבוא ייתן אדוני את אויבינו הקמים עלינו, ניגפים לפניהם. הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל את חיילינו מכל צרה וצוקה, מכל נגע ומחלה, וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם. ידבר שוננו תחתיהם ויעטרם בכתר ישועה ובעטרת ניצחון. וקוים בהם הכתוב, כי אדוני אלוהיכם ההולך עמכם, נילחם לכם עם אויביכם, להושיע אתכם, ונאמר אמן. אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את חיילי צבא הגנה לישראל. צבא Ich flick dich zusammen. Вражеский пулемет! Munition? Wir haben Einsatz. Soldaten,